בנוף הבתים הישנים אשר היו צילי בימי ילדות, חלפו הרבה שנים, חלפו הרבה שנים. נוף הבתים כבר מתפורר וקירותיו נעלמים, חלפו הרבה שנים, חלפו הרבה שנים. אבא יקר שלנו, לרגל חגיגות ה-60 ניקדנו עבורך את מיטב האנשים אשר מלווים אותך לאורך כל החיים. בברכות ואיחולים. תבלה. מזל טוב, יום הולדת שמח, הרבה אהבה, חיבוקים, נשיקות, שתחיה עד יותר מ-120 ממה שאתה מדמיין לעצמך. אנחנו כולם יודעים שתספיד את כולנו, ונתראה ביום הולדת 70. אבא עמית התותח, המון מזל טוב ביום הולדת 60. מה אפשר לאחל לך? שתמשיך להיות צעיר ורענן כמו שאתה. אני באופן אישי גאה, מאוד גאה שיש לי אבא כזה, שיותר קרוב לגיל 30 מאשר לגיל 60. תמשיך לטייל איתנו במצ'ו פיצ'ו ובכלל בדרום אמריקה, ותמשיך להיות אבא שיוצא איתנו לבלות כמו חבר, שתמשיך להיות, לשחק איתנו כדורגל בטורנירים בשבועות, למרות שאנשי גילך כבר מזמן פרשו. אני למדתי ממך המון בחיים, אני חושב שכל הילדים, נכון שלא היית תמיד בבית, אבל פיצית על זה במשחקים, בבילויים, מסעדות. באמת, אני יכול רק לאחל לכולם שיהיה אבא כמוך. למדתי ממך המון, אני לומד ממך המון, רק היום בכדורסל אני מגלה כמה חזק וכמה אנשים אוהבים אותך בתחום הספורט והכדורסל, וזה ממש מפעל חיים. זהו, שהמון מזל טוב עד 120, עד 130. אמנם אני תמיד יורד עליך שאתה מזדקן, אבל באמת, אמיתי, אתה מאוד צעיר, אוהב אותך, אוהבים אותך, רק בשמחות. כשאנשים שואלים אותי בין כמה ואני אומר להם תנחשו, הם בדרך כלל מנחשים 2, 3 מתחת. כשאני מסתכל עליך בגיל 60, אני רואה בן אדם בן 30. מדענים כל הזמן מתעסקים בניסיון איך לעכב, אפילו לעצור את הזקנה, וכל מה שהם צריכים לעשות זה פשוט לבוא ולראות איך אתה חי. כל הזמן בתנועה, נוסע לעפולה, חוזר, ועדת תרבות, אירועים, באמת, זה מעורר השראה וזה כל כך יפה וכיף לראות את זה. וכל מה שנשאר לי לאחל לך על היום הולדת זה שפשוט תמשיך לחיות כמו שאתה חי. צעיר, חבר של כולם, באמת, תחיה ככה ותאמין לי, לא תזדקן אף פעם. שיהיה המון המון מזל טוב עם איתנו, המשפחה שלך, ממני. ונתראה שנה הבאה, שאני אבוא לבקר מתל אביב. אח שלי, שיהיה מלא מלא מזל טוב. עם השנים אתה משתבח, אתה נהיה יותר צעיר, ואני מאוד אוהב את זה. עד 100 כמו 20, יום הולדת שמח. עמית היקר, שתחגוג את ה-60 ותרגיש שאתה בן 30, מאחלת לך שתמיד תהיה בריא, מאושר, ושתישאר צעיר לנצח, כי מישהו יצטרך לשמור לי על הילדים. יום הולדת שמח. אביבה, תחזירי כבר את הכיסאות למקולה. מאיר איינשטיין, אתה בהחלט מטורף. סבתא, חכי רגע, אני תקף לחזור. אבא, אתה ענק אוהב אותך, מזל טוב. הנה אבא רוקד. מזל טוב, עוד 120, אבא, אוהבת אותך. עמית, יום הולדת שמח. אני עוד זוכר שנלחמנו בכל העולם בכפכפים ובטי-שירטים, כולל בצפי, כולל באיש השץ, כולל בכל העולם שניסה לעצור אותנו והם לא יכלו, בעיקר בגללך. המון המון מזל טוב, יום הולדת שמח. 60. בן 60, שתגיע עד 120. טוב עמית, המון מזל טוב. רצינו לאחל לך הרבה בריאות ואושר, להגיד לך שאנחנו מאוד אוהבים אותך. האמת שדי מתגעגעים אליך, מקווה שתקבל את האישורים הדרושים בהמשך כדי לבוא לבקר אותנו יותר. זהו, אריכות ימים שתהיה לך, בשורה פחות משמחת ליהודית, אבל אם היא שרדה עד עכשיו, אז היא כנראה תשרוד גם את השאר. המשך עשייה, למרות תקופות פחות טובות, אתה עושה טוב את מה שאתה עושה ואתה יודע בדיוק את העבודה. ואני מתאר לעצמי שאם תהיה בעסק עוד 20 שנה לפחות, זה עוד 2 אליפויות, ככה נראה לי, אני מאחל לך, תהנה מכל רגע, וזהו, תבוא יותר.
מזל טוב גם מגלי פה שמביע חוסר עניין, וגם מליה ומאיה, ועוד אלה שיגיעו בהמשך. אנחנו כבר הולכים לעבוד על זה, כבר הלילה. יאללה, נשיקות, ביי לכולם. האיש והאגדה, הרבה בריאות ואושר, עוד שנים רבות וטובות, אם אפשר פחות סקנדלים, יותר פסטיבלים, אוהבים אותך, חיים ותרצה. עמיתוש, המון מזל טוב ליום הולדתך. רציתי לכתוב לך שיר ולהגיד לך עד כמה אני אוהב אותך. בבקשה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לעמית. היום יום הולדת, היום יום הולדת לעמית. ואחד לא שמח וזה לא בורח, היום יום הולדת לעמית. אחד לא שמח וזה לא בורח, היום יום הולדת לעמית. עמית היקר, רציתי לאחל לך המון מזל טוב ליום הולדת 60. אני רוצה באמת להודות לך מקרב לב באמת על כל מה שעשית בשבילי, על האימונים הקשים, על כל מה שלימדת אותי ואת המשפחה, גם אם זה היה לשטוף ולנקות מגבות בכפר בלום ולדאוג שכולם שמו את הכביסה בסל כביסה שלהם. אז שיהיה לך המון מזל טוב, אהבה, בריאות, נשיקות. עמית, שיהיה לך הרבה מזל טוב ליום הולדת 60. אני מאחל לך הרבה בריאות, הרבה אהבה, חבר טוב של המשפחה. אני מקווה שהופתעת מהסיבה שארגנו לך המשפחה. יש לך אישה מדהימה וילדים נפלאים. יש פה הרבה אנשים באירוע הזה שעשית להם טוב, ואתה רוח חיה והיית, ובעזרת השם תהיה רוח החיה של הכדורסל הישראלי. אז הרבה במזל טוב. אהלן עמית, אני פה לא בארץ, כן. רציתי לאחל לך מזל טוב ליום הולדת ה-60. קשה להאמין שילד כמוך מגיע לגיל הזה. לא אוכל לספר את כל הזיכרונות מהסמינר, איך הפסקת את השיעורים באמצע, איך לקחת לי את המקום בהרכב שאמרת לי שלא אתה זה שקובע בכל שאר הדברים, ואיך בכל מקום שהייתי, כולל בצ'לסי, אתה הסברת לי מה צריך לעשות. אני מאחל לך שתישאר צעיר לנצח, אוהב אותך, מזל טוב. עמית, המון מזל טוב, הרבה בריאות, אהבה, הצלחה, תמשיך במה שאתה עושה הכי טוב. אני מתגעגע לזמנים היפים, סיפורים שלא נפתח פה, ודש ליהודית ולילדים, כל הכבוד שעדיין איתך, הרבה נשיקות והרבה. איך לא זכיתי לשחק אצלך, עמית? איך לא זכיתי? בן 60, אולי יש לי עוד שנה-שנתיים, תיקח אותי לקהלים, שיהיה הרבה מזל טוב, מאחל לך רק טוב, כמובן שנתבלט לא מתפשוט. עמית, מה קורה? שיצליח לך המון מזל טוב, אני מתגעגע אליך, אין דברים כאלה. שיהיה לך המון בריאות ואושר ותמשיך להיות כמו שאתה. מזל גל, שלום, רוצה לאחל לך המון מזל טוב, באמת אוהב אותך. היה לי מאוד כיף איתך 3 שנים בגליל, למדתי ממך המון. זה כבוד גדול להיות עם מישהו 3 שנים שהוא אגדה בעודו בחיים, ומאוד קידמת אותי. מאוד אוהב את כל המשפטים שלך ואת כל התובנות שלך וכל הדברים המצחיקים שאתה עושה. אם הם חכמים יותר או חכמים פחות, מאחל לך שתהיה בריא כמו שור, כמו שאתה, בכושר, שתמשיך לרדת לגליצ'ים לכל השחקנים באימון ולא תדפוק חשבון לאף אחד. זהו, אוהב אותך מאוד, הוא רוצה להתוודות על משהו שעשיתי, שאתה בטח שואל את עצמך עד היום איפה הרשת של האליפות. אז הנה, היא עדיין אצלי בבית ואתה לא תקבל אותה. אז זה רק תהיה בעניינים של הרשת שלום והיא בידיים טובות. וזהו, אוהב אותך המון, עוד פעם, עד 120, תמיד פה אם אתה צריך משהו. ועמית היקר, אם הגעת לגיל 60 אחרי כל מה שעשיתי לך, אז אתה גאון, יש לך עוד הרבה זמן עכשיו ברגוע, תגיע בטוח לגיל 120, מאחל ליהודית שתמשיך לסבול בשקט, ושאתה תמשיך להיות במרץ כל החיים,
ומאחל לך באמת רק בריאות, אתה בגיל כבר שכל היום כואב לך משהו ואתה רק עושה בדיקות וכל מיני אבחונים, אז תהיה לי רק בריא ושמח. מזל טוב. עמית היקר, אני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב ליום הולדת 60. אני רוצה לאחל לך רק בריאות, אושר, ואמן תמשיך עוד לפחות 100 שנה לתזז בין כל המגרשים, צפון, דרום, מזרח, מערב. אני כל כך אוהב אותך ורוצה לאחל לך הרבה נכדים, ילדים שימשיכו לתת לך אושר. ובמילה אחת נגיד לך, טוב עלה, אין דגים יותר! עמית, חבר, המון מזל טוב ליום הולדת ה-60. מה אפשר עוד לאחל לאיש שאי אפשר איתו, אבל גם אי אפשר בלעדיו? רק אושר, בריאות, שמחה, וכמובן עוד הרבה שנים של עשייה בספורט ובתרבות. ואם כבר תרבות, אז אני אסכם אותך במשפט של הגבעתרון. בן 60 על פי הלוח, אך בשאר המובנים הוא בן 16 בקושי או בן 6 שנים. מזל טוב חבר ולחיים. טוב, עמיתוש יקירי, אני חושב שאני השחקן שאמר לך הכי הרבה שנים. אני רוצה לאחל לך באמת מכל הלב בריאות ואהבה. ועכשיו אתה כבר בן 60, אז באמת תתחיל להשקיע קצת בילדים שלך, קצת באשתך היקרה. ואין עליך עמית, אתה אחד ומיוחד. אני אוהב אותך, ובאמת מאחל לך את כל הטוב שבעולם, ושנתראה רק בשמחות. נער הייתי וגם בגרתי וגם התקרחתי, אבל לטירוף של עמית עוד לא התרגלתי. עמיתי, אתה חוגג 60 שנה. אני מאחל לך הרבה בריאות, אושר וכושר, ושלא תרדו ליגה עונה. אוהב, שונא, אבל תמיד מחבק. שיהיה לך המון המון מזל טוב ממכבי חיפה. תודה. עמית, יקירי, מזל טוב ליום הולדתך. וואו, אנחנו מכירים לפני המון המון שנים. הגעתי בגיל 18, זה היה לפני 22 שנה, לגליל. אתה הראשון שדאגת, חיבקת, טיפחת, דאגת לי לכל מחסורי, מהדברים הקטנים ועד הדברים הגדולים. ולשמחתי, מעבר להיכרות הזו איתך, הרווחתי גם חבר יקר לדרך, לחיים. אוהב אותך הכי הרבה שאפשר, אתה יקר לי. שמור על עצמך, על אשתך, על הילדים, יש לך משפחה מדהימה. וזהו, נחגוג רק בשמחות. אוהב אותך, ביי גבר. שלום חבר יקר, קודם כל המון המון מזל טוב. אני נורא אוהב אותך ונורא מתגעגע אליך. כן, אני אפתיע אותך, אני מתגעגע אליך מאוד. היית מאוד חסר לי בשנתיים שלא הייתי איתך. זהו, המשפט אי אפשר איתך ואי אפשר בלעדיך, הומצא עליך. אני מאחל לנו ולך עוד 60 שנה, או לפחות עוד 60 שנה איתך. זהו, אני מאוד אוהב אותך ומזל טוב. מזל טוב יקירי, רק אתה מסוגל ללכת בנוקיה, ידיים בכיסים באמצע המגרש, ש10,000 איש מסביב, ועושה להם שלום כי לקחת אליפות ממכבי תל אביב. רק אתה מסוגל להוציא שחקנים באמצע הלילה, וזה רק אתה מסוגל להביא קבוצות ולהעביר אותם ממקום למקום. זה בזכות האהבה, השקדנות, המרץ הבלתי נילא שלך, והאהבה במיוחד לשחקנים ולכדורסל. הגעת למחצית חייך, 60 מתוך 120, אוהבים אותך עד 120, מזל טוב יקירי. עמית היקר, על רקע השלג הכבד כאן בצ'כיה, אני באמת רוצה לנצל את ההזדמנות. אני בכל התחום הזה של הכדורסל רק בזכותך, אולי אתה לא יודע את זה, אני עוד זוכר, כאילו זה היה אתמול, איך אמרת לפיני גרשון, אתה הבאת 11 שחקנים, ה-12 עליי. מאז אני תקוע פה במקצוע הזה, באהבה גדולה, ואני רוצה לאחל לך באמת את כל הטוב שבעולם. אתה מהווה מקור השראה גדול מאוד ונכבד מאוד בחיי ההומור שלי. אני רוצה לאחל לך בריאות ואהבה, שזה בעצם הכי חשוב, ולסיום להגיד לך שאני אוהב אותך יותר מאתמול, אבל הרבה פחות ממחר. תהנה עד סוף חייך, ויש לך לפחות עוד 120 שנה. מזל טוב עמית יקר, ליום הולדתך ה-60. תראה איזה תפאורה הגענו לך פה, הכל בשבילך. האמת שעבדתי איתך שנה אחת בעצם, אבל הסיפורים והחוויות מהשנה הזאת זה לחיים שלמים. אני באמת מאחל לך כל טוב. תמשיך להיות לירי כמו שאתה תמיד.
עדיין ההצעה שלי אליך בעינה עומדת. כמו שיש בית ספר למאמנים ומדריכים, אנחנו נפתח, אני אשקיע בך ונפתח בית ספר למנהלים מקצועיים ותלמד את כל הקוניסים והאוזמנים מה זה להרים קבוצת כדורסל ולבחור זרים, אף על פי שהבחירה של הזרים השנה אני מבין לא משהו. מזל טוב, לבן 60, עברי בריאות, אושר, נחת, עד 120, שתמשיך להיות ג'נרל מנג'ר מספר 1 בישראל ובאירופה, וזהו, מזל טוב, בריאות, אושר, אוהב אותך, ביי. עמית, המון מזל טוב ליום הולדת, הגעת לגיל 60, זה לא יאומן. תמשיך להיות כמו שאתה, תמשיך לעשות לנו בלגן, תמשיך לשגע את כולם. בסופו של דבר אתה עושה גם דברים טובים. אז באמת שיהיה המון מזל טוב מכל הלב, לכל משפחת חזן. שתמשיך... אוקיי. בן 60 פוקח עין, לא זוכר את המילים, כי אמיתי הוא וכל זה, ומזל טוב עמית, עוד הרבה שנים תעשה לנו שמח עם פאנך. אולי סוף סוף בהגיעך לגיל 60 תהיה בן אדם סוף סוף ותפסיק עם כל השטיקים והשטויות. מאחל לך, איך אומרים בפרקי אבות, גיל 40 לעצה, לבינה. יש שאומרים שגיל 60 לזקנה, אבל בגיל 60 הגיע הזמן שתגיע לבינה, שיהיה לך כל טוב בחיים ותפסיק לקחת קשה את הכדורסל. עזוב, זה כולה כדורסל. מזל טוב. עמית, המון מזל טוב. תראה מה זה, לכבוד יום ההולדת שלך. גם הקול שלי ככה עושה לקול שלך סוג של הומאז'. אמנם אתה נשמע כמו דונלד דאק לפעמים, אבל בשבילי אתה יותר קרוב לדונלד טראמפ. שתדע רק אושר ורגעים יפים והמון חיוכים וצחוק בחיים, ותמשיך להיות כזה מקסים ולטוב לכולם. הוא לא תמיד זה דונלד טראמפ. אתה לא תמיד זה דונלד טראמפ? הוא קיבוצניק, מאיפה יודע? כל שנה בווגאס. אחי, בואו נדבר בקיבוצניק כשאתה תבין. מזל טוב. למרות שכל פעם אתה בא וחופר לי שהזר שהבאתם זה פארקר הבא, ואתם שולחים אותו הביתה אחרי יומיים, ואין לך מושג בכדורסל. אני אוהב אותך, כי אתה כמו הצבי של הדואר, אתה בכדורסל. קודם כל הרבה מאוד מזל טוב, אני נזכר עכשיו שלקחתי אותך אגב לסל לפני כמה שבועות, אולם הפחים בחולון, ניסית לחטוף את הכדור ולא היית קרוב, לא היה לך שום סיכוי. אתה חייב לעבוד על הכדור, אתה חייב לעבוד על התנועה בלי כדור, אתה חייב לעבוד על הקליעה, אתה חייב לעבוד על היציאה מהמקום, אתה חייב להמשיך להיות כמו שאתה, כולם אוהבים אותך בכדורסל. עמית, מזל טוב, אתה יודע כמה כולנו אוהבים אותך בכדורסל הזה. יש שתי דרכים להסתכל על היום הולדת שלך. מצד אחד אתה בן 60 וזה כבר די הרבה, מצד שני זה אומר שיש לנו עוד 60 שנה להיות תקועים איתך. זה די מלחיץ. ושיקול. עד 120. עמית גר, איפה אתה? מה העניינים? רוצה להגיד המון מזל טוב ליום הולדת, אתה בן 60, אז הרבה בהצלחה, בריאות, אושר יושר עד 120 עם עוד 200 ילדים, אבל רק בנות. מזל טוב. בהצלחה. פיס, נו יאללה לך! אוהב אותך. אני רוצה לבקש סליחה גם פעם אחת ממך, שרציתי לך לחשוב באמצע המשחק. אני מקווה שאתה סולח לי, אוהב אותך, תמשיך להיות מצחיק כמו שאתה. מזל טוב ליום הולדת ה-60, בהצלחה. עמית, היושב ראש האגדי של הפועל גליל עליון, אצלך התחלתי לשחק בבוגרים, חינכת אותי וגידלת אותי בתור שחקן בוגרים. אוהב אותך ומאחל לך המון מזל טוב. ממני ומהמשפחה שלי, כפי שאתה רואה, שהתרחבה. עמית גל, אתה תותח, אני עוד זוכר אותך בתור כתב על המשמר, צעיר ונמרץ, בכפר גלעדי, עוד לפני שחשבו לבנות את כפר בלום. כדורסל בגליל לא היה מגיע אם אתה לא היית קיים. המצאת את הכדורסל בגליל, אם לא היית, לא היה כדורסל. הרבה בריאות, הרבה אושר, זה יותר חשוב מהכדורסל. יש לך בן 10, דש לכולם. ביי. מזל טוב ליום ההולדת, מזקן בגיל שלך. יאללה גילי. מזל טוב עמית, עד 120. אתה בדיוק כמו הכדורסל בארץ, משוגע, אבל האמא שלהם משוגע. תמשיך להיות משוגע וכמה שיותר ביציאה. עמיתי, המון מזל טוב, אתה כבר בחור גדול. מאחל לך הרבה שנים טובות של בריאות. תמשיך לעשות מה שאתה אוהב, ושלא יגידו לך כלום, אל תזוז סנטים, לא לפה ולא לפה. תישאר כמו שאתה. עמית, המון מזל טוב.
תהיה בריא, הכי חשוב, תמשיך לעשות את העבודה שלך, תהנה מהחיים, תהיה עם המון שמחת חיים, ורק בריאות. יגאל התותח, שיהיה לך מזל טוב, אנחנו אוהבים אותך, וגם הספורטק בתל אביב אוהבים אותך, ושיהיה לך ברכה בהצלחה. על הרז ניסים כהן! משפחת גל מאירוע, רודף אירוע, אין רגע דל. וואלה, אל תשכח שמאחוריך משפחה, תמיד איתך, תשמור על הבריאות, תמשיך להיות כמו שאתה, עם כל הקשיים, עם כל ההצלחות והכישלונות. לעתיד, לפחות דומה למה שהיה בעבר, הרבה בריאות וכל טוב שלך ולמשפחה. שאבא שלך ימשיך ויצמח ויגדל ויעשה הרבה מעשים טובים, כמו שאומרים, לתורה, לעבודה ולמעשים טובים. וגם כשלפעמים הוא קצת עולה לי עצבים, אני עדיין לא אוהב אותו. אני כנראה אמשיך לאהוב אותו. זה בעיה שלי. ושיהיה בריא, זה העיקר. בריאות זה הדבר הכי חשוב. הימית, 25-30 שנה אתה אומר לי, הבית בוער וסבתא מסתרקת. אני הופך לסבתא, אצלך הבעירה הפנימית עדיין נמשכת. כל עוד היא נמשכת ואתה בוער מבפנים, הרי אתה כבן 60 שנה, אבל נשאר צעיר, לכיף, תמשיך ככה. אוהבים אותך, אורנה וזוהר. מי מצלם? תספר מי מצלם. אורנה מצלמת. לכן רגע ככה. הנה אנחנו. היי עמית, מזל טוב, תמשיך לעשות טוב את מה שאתה אוהב. בהצלחה, גיורא. עמית, מזל טוב, מגיע לך. בן 60 הילד. אני זוכר אותך כשהיינו בני 25, נכון שאתה היית בן 25, מהסמינר, ועברו כבר 35 שנה. אבל נשארת אותו ילד נצחי. הבעיה איתך שמי שמכיר אותך פעם אחת סובל אותך לכל החיים. אבל כיף גדול להכיר אותך, ומאחל לך עוד הרבה בריאות והנאה, ושנהיה קצת בקשר יותר קרוב. ביי ביי ונשאר. קודם כל מזל טוב, גיל 60 זה לא צחוק, אבל אם נמשיך ונתאמן אנחנו נהיה בסדר, אני מבטיח לך. האמת היא שאני לא זוכר אותך מהשנים האחרונות, מאז שעזבת, אבל בסדר, אני שומר לך את חלקתך הקטנה בגליל העליון. הזיכרונות שלי ושלך הולכים אחורה לדעתי לשנות הסוף ה-70, התחלת שנות ה-80, בקריית שמונה, שיחקנו כדורגל ביחד, אחרי זה היה לנו כמה דרבים סוערים, שאני חושב שמתוך 10 משחקים ניצחת באחד, אבל זה בסדר גם עמית, הכל בסדר, הגלגל ממשיך להתגלגל, והחיים ממשיכים להתנהל, שיהיה לנו רק בריאות ואושר, ואינשאללה תחזור גליל עליון להיות מה שהייתה פעם. תודה רבה עמית, תהיה בריא ונתראה בשמחות. עמית, המנהל מספר 1, השותף שלי לפשע, האיש שהוא גם המנטור שלי בכל התחום הזה. המון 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 מזל טוב. זכיתי השנה להכיר אותך לעומק, ואני ממש ממש מאושר. אני מאחל לך המשך עשייה, בריאות, ושתעביר קצת לגל, לרז, תעביר לו קצת סמכויות. אוהב אותך המון, שיהיה בהצלחה. עמית גל, מזל טוב, שפע ברכות, עשית הרבה, הגעת עכשיו רק לחצי הדרך, זה בדיוק החצי, ומפה מתחילים את העבודה, למרות שאנחנו גולשים במורד, מניסיון שלי, אתה רק מתחיל, זה רק ההתחלה, עוד הרבה פעילויות לפניך, עלה והצלח. עמית גל זה משהו מיוחד, אין דבר כזה בכל הארץ, לא בכדורסל ולא בשום דבר אחר. יש איזו אמרה לגביו אני לא המצאתי אותה, אבל היא אומרת ככה, או שאתה אוהב את עמית או שאתה סורח. זאת אומרת, אתה לא יכול עליו, אי אפשר שלא לחבב אותו, גם לפעמים עושים עליו. אז באמת, עמית, הגעת לחצי הדרך, מחצית, צא להפסקה, תשתה משהו, ותחזור בכוחות מחודשים למחצית השני. עמית גל, מזל טוב למולדתך 60. הגעת לחצי הדרך, לך לבית שכמה מובטחת, מקווה שיש לך עוד כמה שנים טובות לתת.
הצלחה בעתיד. היי גל, שתמשיך ליזום וליצור, שתמשיך לרגש ולהתרגש. הכי חשוב, שלא תשכח להמציא מחלות חדשות כל שבועיים, לרוץ להיבדק ולראות שאתה בריא כמו שור. אוהבים אותך, משפחת הרב. עמית, מזל טוב ליום הולדתך, 60, שמע כזה לא יאמן, פשוט לא יאמן המצב שלך. בסדר אחי, אתה הכי גדול בגליל, קדם אותך ברימון עשן, אל תתפוס תחת, אני מזהיר אותך, ויאללה, אתה גדול אחי, אוהב אותך. אמיתי, מזל טוב. אומנם רק בן 18, אבל בכל זאת כבר איזה 6 עשורים מאחוריך, אז שתמשיך להיות צעיר, חיוני, ותמיד תזכור איפה החברים האמיתיים שלך, כי כדורסל בא, כדורסל הולך, אבל אביבה תמיד נשארת. אוהבת אותך. להיפוכונדר שבחבורה, הרבה מזל טוב, ורק בריאות. קוקי, לחיים, לממון, ושתמשיך לזיין המון. אוהבות אותך. 1000 ברכות ועוד אחת לאיש היקר. אלפי שנים נוספות של עשייה, שמחת חיים, ובעיקר תרגיע. היי גל, ערב טוב. אני כבר הייתי שם לפני 2 מאחלת לך הרבה בריאות, אושר ושמחה, ומצטרפים למשפחת שגם. 60 שנה להיווסדות. הלידה של איש נולדו בחיים. קוקי, תחת לכל הרעש והצלצולים, מסתדר לב גדול, חם ורחב, יכולת נתינה והרבה דאגה לסביבה. אולי זה הזמן להוריד קצת את הווליום ולתת לעוד אנשים לאהוב אותך. עכשיו שעברת קצת מעל מחצית החיים, אנו מאחלים לך באהבה, פרנסה טובה, אושר, אומץ ואופטימיות, בכל יום מחדש. מזל טוב. מה, יש סיכוי עכשיו, יש לך עוד 60, כמה יש לך? עוד 60, נכון? התחלת חצי שני. יש לך סיכוי שתעבור לשמאל אמיתי. לא כל הקומבינות שלך, מה שאנחנו מדברים כל הזמן. שום קומבינות. תעבור לשמאל, אבל שתהיה צבוע שמאל. ותאמין לי, אתה תחיה שם מצוין את החצי השני של החיים שלך. עמית, תחזיק מעמד, אין כמוך. תמשיך לרוץ, תשרוף את הכבישים, כל מה שרק אפשר. תשרוף את כל הקבוצות שרק יש בישראל. תוריד את כולם ליגה. להתראות, עמית. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. עמית היקר, רוצים לאחל לך ביום ומושלגת הרבה מזל טוב, הרבה בריאות, אושר וכושר, נחת מהמשפחה, תמשיך להיות פושר כמו שרק אתה יודע להיות, המון מזל טוב. עמית, מזל טוב, אנחנו כבר לא צעירים, הולכים ומזדקנים, שיהיה בהצלחה. מלא מזל טוב, עמית. בהזדמנות זו אני אגיד לך תודה על העניין עם הניתוח בברך. אין כמוך, באמת. חיים. מזל עמית, מזל טוב ליום הולדת ה-20 שלך, שגם בגיל 30 תהיה כמו שאתה עכשיו, ובהצלחה בטורניר שבועות, אולי תשחק גם השנה. עמית, המון מזל טוב, אתה משתבח עם השנים, אפשר רק לאחל לך שתישאר צעיר לנצח. קוסקו, המון מזל טוב. הסוד שלך הוא שאתה נשארת מי שאתה, אדם צנוע עם כפכפים, שמעדיף לשתות קפה מאשר ללכת למסעדות הכי יקרות בארץ ובאירופה. וזה הסוד שלך, בגלל זה כל שאר המנהלים לא מגיעים לקצה של סנדלי השורש שלך. שיהיה לחיים והמון מזל טוב. מזל טוב, עמית, מלא בריאות ואושר. עמית, מזל טוב נביילס. מאחל לך רק בריאות ואושר. שתדע שאני לא מנגן קאברים אף פעם, אז קח 2 שורות. כמה טוב לי בחיי, לא מאמין שזה פשוט קורה לי. גל הגדול,
שיהיה לך המון מזל טוב ביום הולדתך ה-60. 60 זה כבר לא ילד. הגיע הזמן שתתבגר. תמשיך לדאוג לנו, אוהבים אותך. תגיע הסוכה סוף סוף. בשחור, אחד סוכר, יואב מכין. שלא תרדו ליגה השנה. המון מזל טוב, אוהבים אותך, אתה גדול. לעמית גל, המון מזל טוב, בריאות, עושר, הצלחה עם האישה היהודית מדהימה, עם הבנים המדהימים, שתדע נחת, ועד 120 כמו שאומרים. עמית, שיהיה הרבה מזל טוב, תישאר כמו שאתה, זה הכי טוב, אל תשכח חסרונותיך עם מעלותיך בעינינו, הרבה בריאות, עושר, ויאללה, תעשה חיים. איש יקר, מאחלים לך הרבה מזל טוב, איש של חברה, תמיד נמצא שם שצריכים אותו, ככה אנחנו אוהבים אותך וככה אנחנו רוצים לראות אותך הרבה מאוד שנים, נמצא בכל אירוע, מברך בכל אירוע, אז היום יש לנו את ההזדמנות לברך אותך, לאחל לך רק אושר ואושר, כושר והרבה אהבה ממשפחת אבלס. מזל טוב. מזל טוב עמית. מזל טוב. 16 מלאו לנער וליבו המר, היא הייתה יפה כלבנה במילואה, שושנים בלחייה, שמש בשערה, טלטלים רכים כמה לבן הוא צווארה, והוא אהב אותה, והוא חלם דמותה, והוא רצה, וכך התחיל העצב המתוק, והבדידות חונקת את הצחוק. 16 מלאו לנער וליבו המר, הוא כתב שירים עם שחר ולחש את שמה,